Beh, exe. Da vinci col d'ora. Gradis man. Gat, se mi suoi avvi lo caffè caro te. Sui tos vira. Tov, dai, dai, inze. Yala. And action. איפה המלבישה? בושמוי, חלטורת. קדיש מן, ווקי טוקי לפיתה. מוכנים לצילום? אקשן. מורדילו. קובזה. הפקה, איפה השלט של לבן? ביקשתי לא לגעת באפקטים. אקשן. דמנציה. ואקשן. בום בפריים. Эскимохи.